אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, מועדון גימל ממשיך לחגוג 66 למדינת ישראל ומצדיע למיטב היוצרים הישראלים. שלוש שעות של חדשות, משפים, רמיקסים חגיגיים ויהיו גם השמעות בכורה עולמיות. מועדון גימל עם ידי הנפץ הישראליות ואיתי איתן גור, שישי 10 בלילה, רק ברשת גימל, הבית של הדאנס הישראלי.